פרופסור, כן. שלום, מה שלומך פרוספר? שמה? בסדר גמור. איך מתקדם המחקר? דורש עוד סבלנות. דורש סבלנות. אבל מה אני אגיד לך, יכול להיות שאני אצטרך להישאר כמה ימים יותר ממה שתכננתי. אתה הגעת והתאהבת. כיצד אתה יודע? זה קרה לכולנו. זה קרה גם לי לפני 20 שנה, שאני הגעתי לארץ. הרגשתי, לא היה לי פה כלום. אבל הרגשתי שזה הבית, והתאהבתי. כך תחזיק, אני אספר לך. מה אני עושה פה לא יודע, מה זה פה בכלל אני שואל, מכל הצדדים אני שומע, סלח פה זה ארץ ישראל, פה זה ארץ ישראל, יא סלח. פה היה דוד המלך חי, פה אתה תחיה גם כן אינשאללה, בארץ ציון כדבר אדוני. אך יא רב יא רב, אך יא וול יא וול, איפה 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 ארץ ישראל, ארץ ישראל. איך עזבנו שמה את הבית, את הכל שמנו במזוודה, איך הבטיחו לנו שמן זית, ואם תרצו אז אין זו אגדה. באנו כמו ביציאת מצרים, הילדים, המזוודה, אשתי, מן הבוקר עד הצהריים, עברנו גם את ים הדידיתי. אך יא רב יא רב, אך יא וול יא וול, איפה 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 ארץ ישראל. לקחו אותי באונייה, לקחו אותי, לקחו אותי לכאן, נתנו מיטה ופטיליה, שמיכה קרועה וגם שולחן. לקחו אותי, לקחו אותי, נתנו לי בית שכולו מפח. לקחו אותי, לקחו אותי, מתי כבר גם אני אקח? אך יא רב יא רב, אך יא וול יא וול, איפה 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 ארץ ישראל. אך יא רב יא רב, אך יא וול יא וול, איפה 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 ארץ ישראל, ארץ ישראל, ארץ ישראל.